תיאטרון הפרינג' בבאר שבע מארח את ההרכב המוזיקלי של נעליך. שלום לענת בן חמו ואיתן גינזבורג מההרכב. שלום משניכם. אהלן. אז קודם כל אנחנו חייבים להגיד לכם מזל טוב על הדיסק החדש, נכון? כן, כן. מה יש בדיסק החדש ככה שנדע? מה שיש בדיסק החדש זה השירים של של נעליך, השירים שאספנו במשך חמשת השנים האחרונות. מקוריים כמובן, כולם. האמת שכמעט כולם, מלבד שיר אחד של אהוד מנור ומתי כספי, אוי, שזה שיר שעשינו לו ביצוע מחודש. כל שאר השירים זה שירים שלנו. יפה, ואתם ככה מגיעים אלינו לבאר שבע, אחרי שגם הייתם, הצטרפתם להרבה מאוד אומנים מהשורה, נכון? אני מניחה שאת מדברת עליי. כן. או גם עליי. גם, מי שרוצה. כן, הצטרפתי לשל נעליך אחרי שורה, לא יודעת אם כזאת גדולה, אבל גדולה של אומנים טובים, ואני חושבת שאיתן הוא אומן מעולה בפני עצמו. יפה מאוד. עכשיו, מה באמת צפוי לנו במופע הערב? אנחנו חייבים כמובן לציין שזה הערב. נכון, ממש שאנחנו מכאן, אתם טסים. אז מה צפוי לנו באמת, איתן? מה שצפוי זה כמובן כל מה שיש באלבום. קודם כל, האלבום יצא לפני שבועיים בסך הכל, ובבאר שבע זה בעצם פעם ראשונה שאנחנו באים להשיק את האלבום. אז השירים מהאלבום, שירים שלא נמצאים גם באלבום, והמוזיקה שאנחנו עושים זאת מוזיקה פולק ישראלית. הנה, ברקע כבר אפשר לשמוע ולראות גם את היוטיוב שעשינו לשלנה מפה נמצא, שזה השיר הזה, שיר שהיה בו השיר. מאוד מעניין השלנה הזה, נכון? מה, למה דווקא שלנה? אז באמת הפסוק המקורי שלנה עליך מעל רגליך הוא משהו שהתקשר למוזיקה ולמקום שממנו אני מגיע כשאני כותב את החומרים. אבל השל נעליך הרגיש קצת דתי מדי, אז פשוט לקחנו את זה והפכתם את זה לשלנה עליך. כן, בדיוק, עשינו את זה של נעליך, כפרה עליך במקום של נעליך. משהו יותר ככה, כן. רחוב כזה. יפה. בדיוק. אז אני רק רוצה ככה, אמנם אנחנו שומעים ברקע את הצלילים, אני כן רוצה שתיתנו לנו דוגמית קטנה לקראת המופע. אנחנו נשמח, זה מה שאנחנו הכי אוהבים לעשות. הביתי את מה שלאורך החיים מצטבר בי בזמן, אנשים מכוונים לפעמים, אני לא יודע לאן. לכל מה שידעתי לא נקשר, מה שלא משרת אני מנפץ מחר, מעביר ונזכר כפיים? כן. מעולה. יפה. זו דוגמה טעימה ככה משיר. ממש טעימה, וזה ככה נותן תחושה של אנחנו רוצים עוד עוד עוד. בכיף, אז הערב, כן, בתיאטרון הפרינג'. כן, הערב, כן, בתיאטרון הפרינג' ב8:30, נכון? ובכלל, אנחנו חייבים לציין שיש ככה הרכב מאוד מאוד מגוון, זאת אומרת, חוץ ממך וממך, ענת, יש גם חליליות, כן. חליליות, נכון? חליליות, כלי הקשה. שאני לא אתאה. כיתר הבאס. יש מכל ככה סוגים. פסנתר, כן, נכון. כן, אז בעצם אתם פסנתר. ככה מאוד ככה מערבים את כל הכלים והסגנונות, נכון? נכון, כי אני באופן אישי, כל מה שאומרים לך, אוקיי, אתה צריך לעשות מוזיקה, אז אתה צריך בס, טופים, גיטרות וזה, תמיד אני מחפש את הפנייה ימינה, את הפנייה שמאלה, להביא משהו אחר, משהו קצת מיוחד. לפעמים זה מקשה ומסבך את העניינים, אבל לפעמים זה משתלם והמאמץ הוא מביא תוצאה מיוחדת ו... אני מאוד משתדל שזה יבוא לידי ביטוי בהופעה. אני בטוחה. באמת, כל הכבוד. שיהיה לכם בהצלחה, ואולי תגיעו לנו עוד הפעם לבאר שבע, לאולפן. תודה רבה לשניכם. תודה רבה.
ותחזית מזג האוויר בדרום למחר, באשדוד רוחות ערות 18 מעלות ביום ועד 10 מעלות בלילה, ביבר שבע דווקא נאה 20 ביום ועד 8 בלילה, במצפה רמון דומה ביום 15 מעלות ביום ו7 בלילה, באילת 25 ביום ועד 11 מעלות בלילה. כאן סיימנו להיום, נהיה כאן שוב מחר בשעה 6:25 בערוץ 3 בהוט ובערוץ 98. לתגובות אתם יכולים לשלוח מייל לכתובת המופיעה על המסך או להיכנס לדף הפייסבוק שלנו. שלכם ערב שקט, להתראות, ואנחנו ניפרד על הצלילים האלה. שתבואי לך בלבן אתלבש אלמד מה ואיך ואסיר את כל שמיותר אתקרב לאמת נשמתי ירקך לבורך רוצה להיות משוחרר